מזדה. מזדה. זה? אופל. אופל. עניין. ניסן. מעניין. פולקסווגן. אינו. רנו. זה? יא. קיה. יפה. זה? תודה. טויוטה, נכון. זה, אתה זוכר? מעניין. סיטרואן, נכון. גידורים. סיטרואן, בדיוק. וזה? דודה. סקודה, יפה. וזה? אינו. רנו, נכון. וזה? ווד. פורד, נכון. ווד. פורד. וזה? פיאט. סיאט, יפה. וזה? פיאט. וזה זה? פיאט. יפה מאוד, פיאט.